שירה, איך השוק, טוב? משהו השוק, אה? 20:00 בערב, 22:00 בלילה, ואנחנו הולכים בשוק ומטיילים. שוק ענק, ענק, שלא נגמר. שוק מחנה יהודה ירושלים, עם הילדים. נכון? שוק מחנה יהודה, טלי. נכון? באמת שוק ענק. איפה אתה? תשכח את השוקולדים. תראה כמה שוקולדים קנינו. פתח את השקית. מיליון שוקולדים. מה? אכל? טעים לך? יפה. שוק אחד השווקים הכי גדולים בעולם. מה קורה? תראי איזה בננו, תראי. איזה, איך השוק? איזה יפה, אה? ראית שוק כזה יפה? אפילו בתל אביב לא אין שוק כזה יפה. בתל אביב לא תראי שוק כזה יפה. אין, לא קיים. איזה ירקות, איזה צבעים. הבננו, תראי, תראי את הצבעים של הגזר, הכל כתום, הכל יפה, הכל מיוחד. חוץ לארץ, תראי איזה תותים יפים. מה? תראי את התותים, אה? איזה תותים יפים. מה זה? מה? כן. מה זה, עונת התותים? כן, בואי, בואי מפה.